שלום לכולם, חנוכה שמח, שבת שלום. אנחנו השבוע בפרשת וישב. פרשת וישב אנחנו פותחים את רצף הפרשיות, 4 פרשיות, שעוסקות בסיפורם של יוסף ואחיו. וילכו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם. ויאמר ישראל ליוסף, הלא אחיך רואים בשכם, לך ואשלחך עליהם. ויאמר לו הנני. ויאמר לו לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשיבני דבר, וישלחהו מעמק חברון ויבוא שכמה. האחים של יוסף הולכים לראות את צאנם בשכם. שכם, הם יושבים בחברון. שכם מרוחקת כ100 קילומטרים מחברון. הולכים דרך ארוכה. הולכים אותה ברגל עם צאן רב. למה הם צריכים ללכת כל כך רחוק כדי לראות צאן? האם אין שטחי מרעה קרובים יותר לחברון? מדוע הם טורחים לנדוד עד שכם? המדרש ובעקבותיו רש"י מלמדים אותנו, וישלחהו מעמק חברון, מעצה עמוקה של אותו צדיק הקבור בחברון. הייתה פה עצה מאוד מאוד עמוקה, שבגללה הלכו האחים דווקא לשכם. אולי רצו האחים להתרחק כמה שיותר מאחיהם יוסף וחלומותיו. אולי רצו להתרחק מאביהם, שאוהב את יוסף יותר מהם. ואולי מי שהציע להם את העצה ללכת לראות בשכם, היה דווקא אביהם יעקב. אומר רש"י, לא הלכו אלא לראות את עצמם. אבל למה דווקא בשכם? בפרשה שעברה קראנו על שכם. בשכם לחמו בני יעקב את המלחמה הראשונה שלהם. כשדינה אחותם נאנסה ונחטפה לשכם, באו שמעון ולוי בעורמה. הרגו את כל בני העיר ושחררו את אחותם. הם עשו זאת מכיוון שהם לא היו מוכנים להסכים שהכזונה יעשה את אחותינו. בשכם נולדה לראשונה האחווה. עד אז העולם ידע מאבקים בין אחים. קין והבל, יצחק וישמעאל, יעקב ועשיו. והנה קם דור חדש. דור שבו נחלצים יחד אחים למען אחותם. אחווה קוראים לזה. ועכשיו, כשמגיע יוסף, ואחיו מקנאים בו, אולי חש יעקב כי האחווה שנולדה אז בשכם מתערערת אל מול יוסף. ואולי יעקב מבקש לשלוח את בניו דווקא לשכם כדי שיזכרו מהי אחווה. ואולי דווקא חשו ככה האחים עצמם. הרש"ר הירש למשל כותב, בשל כך הלכו לשכם, מקום מעשה האחווה המשפחתית שלהם, שם קיוו לשאוב תעצומות לב למען ההחלטה ששוב נראתה להם נצרכת. יש פה שוב מאבק בין אחים. והאחים אומרים, בשלב כזה שיש לנו עימות בתוך המשפחה, בואו נחזור לשכם. בואו נזכר מהי האחווה שנולדה אז בשכם עם שמעון ולוי ודינה. בדרך לשכם יחלפו גם האחים בדרך אפרתה היא בית לחם, מקום קבורת אמו של יוסף רחל. בהמשך הם יעברו גם בבית אל, אותו מקום בה הניח אביהם את ראשו על 12 אבנים שהתאחדו והפכו לאבן אחת. אל האבן הזאת הוא חזר כעבור 20 שנה והקים אותה כמצבה לדורות. אולי משום כך יעקב כבר אינו חושש כל כך לשלוח את יוסף לאחר כמה ימים לשכם. אולי יעקב מאמין כי רגע שהאחווה שהתעורר בקרבה מת הגיעו לשכם, יעמעם את השנאה העזה כלפי יוסף. ואת האחווה הזאת נשלח יוסף לחפש. הוא לא מוצא את אחיו בשכם, אבל הוא פוגש שם איש אחר, והוא אומר לו, את אחי אנוכי מבקש, הגידה נא לי איפה הם רואים. ועונה לו האיש, נסעו מזה
כי שמעתי אומרים נלכה דותיינה. יוסף מבקש את אחיו ואת אחי אנוכי מבקש. התשובה שהוא מקבל היא נשאו מזה. אומר רש"י, הסיעו עצמן מן האחווה. אתה מבקש אחים? אולי אתה תמצא את אותם אנשים שאתה מבקש, אבל הם כבר לא אחים שלך. בעל הדעת זקנים אומר פה, נשאו מזה שאמרו שאינם חפצים להיות 12 שבטים מכאן ואילך. זה בגימטריה י"ב. נשאו מזה. אנחנו כבר לא 12 אחים. אנחנו חוזרים למודל הישן של אחים שרבים אחד עם השני. האחווה שנולדה בשכם מתה והתפוגגה. במקום להישאר בשכם, מקום האחווה, הם הולכים לדותן. מסביר על השריש, ייתכן שדותן נזכיר עליהם עניין שיותר התאים למצב רוחם וכוונתם מאשר שכם. אולי שכם עוררה בהם יתר על המידה את הרגש האחווה שבליבה, בעוד שדותן נקשרה לזיכרון שעורר את תחושת הצדק שלהם, כמרומז גם בשם דת. דותן הוא מקום של דת, של דין, של חוק ומשפט. האחווה של שכם כבר לא כל כך מתאימה לאחי יוסף. הם מעדיפים לבחור במידת הדין. ומן הדין יוסף איננו הבכור. ומן הדין בוודאי שלא ייתכן שהמלוך תמלוך עלינו אם אשר תמשול בנו. הם עוברים מעיר הולדת האחווה שכם לדותן, ובדותן הם דנים את אחיהם למוות. הנסעו מזה, הנסיעה מזה, י"ב שבטים, 12 שבטים, הפרידה את דרכיהם של יוסף ואחיו. לאחר שנים רבות הם ייפגשו שוב, וכשדרכיהם יצטרפו שוב, יוסף יבחן אותם בדיוק על העניין הזה. בזאת תיבחן וכי פרעה אם תצאו מזה, אומר להם יוסף. כי אם בבוא אחיכם הקטון הנה. אם תצאו מזה. יוסף שוב מעמיד את אחיו במבחן הזה. האם אתם תצאו מזה? האם יצאתם מזה בגימטריה? האם אתם כבר לא 12 שבטים, או שאתם עדיין רואים את עצמכם כ12 אחים אנחנו? המבחן הוא מבחן האחווה. תביאו את בנימין לפה, ואז נראה אם עדיין אתם נמצאים בזה, או שתצאו מזה. האם אתם עדיין 12 שבטים? האם אתם עדיין בתוך האחווה של שכם, ונשארתם במשפט של דותן? מבחן האחווה, המבחן הזה, יעמוד שוב ושוב בפני עם ישראל ומנהיגיו בתקופות שונות. כשמשה יקבל את שלוחותו בסנה, ויגיד משהו שיש בו דילטוריה, יש בו לשון הרע על ישראל, יגיד, והן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, מיד ויאמר אליו השם, מה זה בידיך? מה זה? זה אותו זה של יוסף. אתה זוכר שאני מפקיד עכשיו בידך את זה, שאני מפקיד עכשיו בידך 12 שבטים, 12 אחים שהפכו לשבטים, ועל אחים לא אומרים לשון הרע. חזור בך משה. ומשה הוא זה שיקיים מאוחר יותר ביציאת מצרים את צוואתו של יוסף, והעליתם את עצמותי מזה איתכם. ומשה יעלה לא רק את ארונו של יוסף, אלא יחד איתו את עצמותיהם של כל שאר 12 השבטים יחד איתו. העליתם את עצמותי מזה איתכם. זה בגימטריה 12. במלחמת עמלק הראשונה, כשידי משה כבדים עומדים מצידה, ואהרון וחור תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד, ויהי ידיו אמונה. כשעומדים ונלחמים מול עמלק, אי אפשר לצאת מזה.
אם אין אחדות של כל 12 השבטים, אם אין מזה אחד ומזה אחד, אז אין סיכוי לנצח. ולכן משה נתמך בנציג אחד של שבט לוי, אהרון, ונציג אחר של שבט יהודה חור, כשיהושע מצאצאי יוסף מנהל את הקרב בחזית. את מבחן הזה אנחנו פוגשים גם בהמשך במצוות מחצית השקל. זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש. זה ייתנו, זה בגימטריה 12. בניית המשכן היא שותפות של כל 12 השבטים. האחווה והאחדות באות לידי ביטוי במחצית השקל שמלמדת אותנו, כי אף יהודי לבדו אינו שלם ללא חיבור אל יהודי אחר. כולם שותפים שווים בבניית המשכן והמקדש. את מחצית השקל נצטווינו לתת בחודש אדר ולהקדים את שקלינו לשקלי המן. כי האחדות הזאת, החיבור הזה בין 12 השבטים, הוא חלק מהמאבק בעמלק. המן, כשרואה שישנו עם אחד מפוזר ומפורד ודתיהם שונות, מביא אסון לישראל, שהתרופה אליו היא לך כנוס את כל היהודים, שמצווה אסתר למרדכי. האחווה הזו שהיא תנאי הכרחי לעמידה מול הגרועים שבאויבינו, נקבעה כסמל לדורות בארון הברית שהונח במקום הכי קדוש, בקודש הקודשים שבמשכן ולאחר מכן במקדש. ועשה קרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה, והיו קרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו. איש אל אחיו הוא רק שקרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה. מבחן האחווה, ההבנה שכולנו צריכים להיות בזה, שכולנו, כל 12 השבטים צריכים להיות מאוחדים, הוא מבחן שעם ישראל עומד בו בכל הדורות. דיברנו על דור יוסף, על דור המן, נספורים, וכך היה גם בימי החשמונאים, בימי החנוכה, בנס חנוכה, שאנו חוגגים אותו כעת. כי בימים ההם, כך בזמן הזה, חובה עלינו לנצח במבחן האחווה. אין לנו דרך אחרת לנצח, אלא רק ביחד לנצח. בעזרת השם, בבשורות טובות, בתשועה גדולה ובניצחון גדול, כי בימים ההם, בזמן הזה, ניסים ונפלאות. חנוכה שמח ושבת שלום ומבורך. ובעזרת השם, נמשיך וניפגש גם בשבוע הבא בפרשה והשבוע.